עוד רגע, אני מנסה להתחבר לזום. כל יום אותו דבר. שנייה, אתם לוחצים. המורה תראה אותי עכשיו? אני במיוט? אז אני לא יודעת מה לעשות, אני לא מבינה בזה שום דבר. סליחה, אתה כל הזמן מעיר לי ואני... כמה אני יכולה לעזור לי ילדה קטנה, אלוהים. אתה יכול לעזור לי רגע? אם אתה פנוי? אלוהים לי, תשמע מה שקורה. יש פה קורונה וזה מצב קשה. חיברו אותי לזום ולא יודעת כלום. לא מבינה איפה ללחוץ וזה ממש טמטום. מנסה כל הזמן ולא מצליחה. אני בעצבים, הלכו לי החיים. בחייאת זום תבוא ותעזור לי פה. איזה קישור ואיזה חיבור. מה לעשות, אני בפיגור. אני יושנת לי ממול המחשב. לא שמה על הזום ונוחת לי בכיף. מה שאני עושה, אני לא מצליחה. בא לי לבכות עכשיו, דברת רק איתך. אבא עצבני ואמא עצבנית. שחררו כבר את הלחץ, ילדה כה מסכנית. הלב שלי שבור והחיים קשים. אני מדברת איתך בשם כל הילדים. תרד ותסדר לנו את החיים. איזה קישור ואיזה חיבור. מה לעשות, אני בפיגור. אני יושבת לי ממול המחשב.